פה. אוי, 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 אוי. סגור. למה? טוב, אנחנו נעשה בפעילויות. כן. היה מספיק מתגרים. איפה? אז הפעילות הראשונה חבילה עוברת. אוי! תעיף אותו. הוא ירוקן, כמעט נדבק לקיר. לפני שנתיים לא היה. הילד צריך את האוזניים שלו. עומר שב. איפה? איפה שאפשר. עומר, הכל זה ליד השולחן יש. חבילה עוברת זה סוג של משחק. ומכבים את מה עושים כשהוא נוי, נתחיל יוצרת? בחבילה עוברת? אני לא זוכר, אבל מיטל תסביר. מיטל, מה עושים כשהמוזיקה עוצרת עם החבילה? יש מקבלים משימה. מורידים ועונים על שאלה. שותים שוט, אין לי בעיה. אפשר שיעצור במקום. התשובה של מה עושים שהחבילה אצלך ונזהר את המוזיקה, זה פעם לענות תלוי מה הגיל שלך. ואז זה כזה עץ. עץ החלטה. לגמרי, טוב. יאללה, התחלנו. לסגור. לא נראה לי שהוא השיג אחרת. אני רוצה שזה. יאללה, התחלנו. אנחנו מתחילים, נוי, שמה לנו מוזיקה על החבילה עוברת? כן, שנייה. איפה החבילה? אני לא יודע, אולי זה מה אני שמיטל עושים מחזיקה וידאו. ביד. קודם יש שאלה, שמישהו יצא רק יענה לשאלה, וכל אבל אם אני לא יודעת לקרוא בכלל. אני אעזור לך. אני מאמינה שיש... ויהיה נחמד שזה יעזור של הוא מנסה לגרוש את זה. שרוצה לשרוד הוא מנסה לגרוש את זה. איפה דור? איפה דור? נוי, אז אפשר בינתיים לשים בבלוטוס? יש לזה מנורות לפני. שימי בטלפון פשוט. לרמקול. הנה, הוא נדלק על המנורה. תמיד בלחץ עובד יותר. כי אנחנו כבר פשוט 5 ל-5. הוא לא יודע מה זה, אבל הוא אוהב את זה. טוב נוי, יאללה. נוי, יאללה. נו, יאללה. 3, כולם בסבב הראשון רק עונים על השאלה. יאללה. רגע, זה רק הפרסומת. אתה שם להביא. את כתבת שאלות? החבילה עצרה אצל דליה. את? אם ברק, בואי ביחד. אם ברק היה עיר, איזו עיר הייתה? אם הוא היה עיר? כן, סתם. אילת. שאלה מופשטת. אילת, מסיבות. שרית חדד ו... אני הייתי מהמרת צלצה, אבל... יאללה, לא יודע, לא אגלה לאף אחד פה שלא ידעתם את התשובה. כן, ברקתי. יאללה. אביגיל! הנה פה את פותחת שכבה, ככה אני אעזור לך. רגע, לא היה גם בסוף... אביגיל, אם את רוצה להחליף שאלה במשימה, אבל אין לנו קרח.
לא משנה, כי... הנה, סבא יקרא לי. לא משנה, נוי, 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 יש לי חמודה, בואי, לא, את זה כבר... סליחה. אם ברקי היה חיה, איזה הוא היה? אם ברקי היה חיה, איזה הוא היה? הבאת תשובה טובה, אני עכשיו... הוא היה סוס. אם ברקי היה חיה? כן. נו? איזה חיה הוא היה? חיה שאת אוהבת. תשבי על חיה שאת אוהבת. איזה חיה את אוהבת? מה אתה חושב? איזה חיה ברקי? זה חיה שאת אוהבת? איזה חיה ברקי? את רוצה להחליף במשימה? הבנתי שבחר חיה מאוד כן, יפה. כן. הנה יופי. נורי אומר ג'ירפה. אני אומר חתול. מתי בא? אביעד, מתי בא? יש תשובות נכונות? צריך לפתוח. בוא נפתח מה נראה מה יש. מה אתה עושה? אז פעמיים. אבל מי שנשאר כן, הסבתא ישנה אם ברקי היה פרי, לאיזה פרי ברקי דומה? איזה פרי? לתפוח! כל הכבוד לנורי! לא, בסוף נשאר עם השכבה האחרונה ומוריד. כל הכבוד לנורי! אופיר רוצה, תלחץ לו. בנו זהו. אופיר! איך יצא לי? איזה חינוך שוביניסטי. איזה פרי ברקי היה? מה את אומרת? זה היה. תפתח. היה פרי? אז צריך לקלף. צריך לקלף. מקלפים. ואולי תביא גם את המים שלה. נורי אמרת זה יצא לאופיר. תפוח? אוקיי, מה זה אתם אומרים? זה דורקה. נכון? זו הייתה תשובה נכונה. בואו נראה מה יש פה. לא יצא לך מרב מיכאלי. ברקי היה מדינה. איזה מדינה הוא היה? מה, איזה מדינה את אוהבת? מדינה. איזה מדינה. מה השאלה? שאלה קלה. הוא היה לא... עולים. נשים כל הזמן. הנה, אתה יכול להיכנס לשני. את המים שלה. וואו, ברקי היה דמות מצוירת, איזה הוא היה? מיקי מאוס! מיקי מאוס! אולי הוא היה סם. אוקו פיקו. אם ברקי היה דמות מצוירת, איזה... ברור, ברור. להמשיך. מקלף.
לקלף. זה כבר, כן, זה זה היה, צריך עכשיו לקלף חדש. זה מה? לקלף בא ביד. אורלי, את רוצה לשתות? אורלי, בנזין 95. חיים, תיקח חוצה שלה כי הבטריות שם בחוץ, שלא... אופיר קלה, אני נותנת בוס ראשונה לאורלי בהצלחה. מה השאלה? אם ברבי היה צבע, איזה צבע הוא היה? איזה צבע צבע הוא היה? מה שאת אוהבת. צבע אחד זה נורא נכון. ועכשיו זה הסבב האחרון, אז איפה שזה ייעצר, זו המתנה. איזה נראה לי מתח. זה חתן יום הולדת, לא? מי שלא רוצה תפתח עם עמית. איזה יופי זה יצא. מתנות לכל הילדים, לכו רק הוא מחלק מתנות. אבל כדי שהוא יחלק לכולם. רגע, אבל נראה לי... אבל אביגיל אתה רוצה זה בגלל מתנה שרוצה מברק? לחלק לכולם. בואי עם מתנה לחלק מברק. לכולם מתנות. לכי תראי, זה הנה, בבקשה. מיטל, סחטיין על הידיים זה לא גדולה. נהיה קש. בבקשה. סליחה, אני מרגישה שאני ו- צריכה. רגע, אבל גם איתן, איפה איתן? איפה איתן? ברק לא מבין. רגע, אבל איתן לא קיבל. איזה מיתוג, איזה מיטל, איזה השקעה. דלית על כרמל, 22. אנחנו עוברים לשירה בציבור. בדרך כלל כשמביאים שיר, אז כתוב מי כתב את המילים ומי כתב. לכן אמרמי, אבל המילים. לא, אבל זה יש שני שירים, כל אחד שבט על זה. נפתלי הרצי איזה כיף. אני רגע טוענת את שניהם. אופיר קלה? מה? השירון שלנו. זה שירון? אני כבר רואה גם ככה. היא לא הביאה לי את הכלב נחייה. לפני שבוע שלחנו לכם את כל השירים. אני לא יודע מה אתה מדבר. לא קנו לי את הכתב ברייל. אנחנו נתחיל עם ברק התותח. אפשר למצוא לחן של קריוקי אתה תותח, ואז תהיה מוזיקה. אני חושבת שאנחנו צריכים... כן, צריך, כן. יועד, אתה לא זוכר את המילים בעל פה שכתבנו ליום? מה זאת אומרת? איפה זה? עוצרת המשפחה בחבל. עוד לא, דליה. עוצרת המשפחה מככבת ומעלה זיכרונות. את בלתי חרדה, אבל נדעת תמיד מייצר חזיתות.
הנבחרת, כמו המלאך השומר. זרח שימחת וחומוס ניגבת, יודעת שתאכל יותר. בראת אותה, אין עליך, מתה עליך, אתה הגדול מכולם. בראת אותה, אין עליך, מתה עליך, אתה הגדול מכולם. כל הכבוד. כל הכבוד על השירה. אנחנו עוברים לשיר הבא. מה זה? אורלי, תישאר למעלה ללוות את כולם. אני מרגיש קצת לא בנוח על זה שעוד לא קיבלתי סולו. קצת לא בנוח. לא, גם מורגש שהיו פה כאלה שהתאמנו על זה. נעשה אוברבויס. אהבתי את המקצועיות שהייתה שם במקרה. אין הקדמה לשיר, אז אני מבקשת להיות מוכנים. 3, 4, רגע, לא קיבלנו את הדפים. קודם כל, גם לא כתוב באיזה שנה חובר השיר. סליחה, יש פה... למרות בן שזה קלאסיקה, אתה אמור להכיר כבר את המילה. נילי. בגלל נילי, כן. נילי, רק את המחיאות כפיים. זה שיר שבעצם מראה על ותק. אני חושב שהשיר הזה עוד נכתב בחולון. השיר מדבר בעד עצמו. מחיאות כפיים שלך. יש כאלה שלא צריכים את הדפים. זה לא שולה השיר? אנחנו עשינו פה מילים... אנחנו חידשנו את מיטל חידשה את זה. בהזכרות. בדיוק, מרב מיכאלי. כן, מוכנים? נתניה, אני מקווה שלא שינית מילים שנכתבו בחולון. אנחנו כבר מתחילים לשיר. אנחנו מחכים לך. אוקיי. אני נולד בחולון, הוא גדל עם ביצן ועיתון, ובגלל שהיה הוא מצחיק ומדהים, אהבו אותו כל הילדים, הם קראו לו ברק התותח, ותמיד הוא הצחיק את כולם, בגלל זה התגלגל עם חיוך כה רחב, וברקי כזה בעולם. ברברקי, ברברקי, אין כמוך בעולם. ברברקי, ברברקי, אוהבים אותך כולם. ברברקי, ברברקי, אין כמוך בעולם. ברברקי, ברברקי, אוהבים אותך כולם. יום אחד הוא נסע בחולית, ופתאום הוא שמע את שרית, עוד לא נולדה. ועכשיו הוא יודע מילה משפחית, מתאימה בדיוק בשבילו. וברקי הולך המולה, ותמיד הוא יצחק בתפילה. ואנחנו היום שכל כך אוהבים, מסמרים לכבודו באחד. ברברקי, ברברקי, אין כמוך בעולם.
אוהבים אותך כולם. ברברקי, ברברקי, אין כמוך בעולם. ברברקי, ברברקי, אוהבים אותך כולם. אין מה להשוות בין השירים שנכתבים בחולון לשירים שנכתבים ברעננה. אין מה להשוות, הפער מורגש. הפער מורגש. יש רעננה ותל אביב. דליה. אני רוצה החלפה. ביי ביי. טוב, אנחנו נעשה רגע איזה סבב שוטים. אורלי הכל. אורלי לא שתית עוד? שוטים. ממי, זה לא שוואט. בהצלחה לאופיר בלילה. אורלי יורדת משם רק עם צוות בטיחות. אורלי, אבל פה פחות להתבזור גם. אורלי, אתה רוצה גם לשתות? לכי תדעי מה יעשו פה שאת מחוברת להנשמה, זה לא... האחרון שכולם נוי לא איבד את אלה עם הפירות, יא? נראה לי בן טוסון. ברקי! קוקטייל לנורי. קצת... זה שוואפס. יש... אתם רוצים מיץ תפוזים? יש לי. משהו אחר אני אגיד לך. אבא, אז רגע, אני אביא לך מיץ. אני לא יודעת. טוב, סליחה. רגע, אני אביא לך מיץ תפוזים. זה לחדר שלנו. תמיץ תפוזים. יש לך? ברקי! הנה, אני אשים כזה, אולי... ילדה רעה של טיק טוק. נורי, הנקודה... הנה, יש לי גם כזה. יכול להיות גם כזה. אחר כך נקבל. מה? אוי. באבא שם. מזל שכולם אנשי נוי? יכולה להתנתק מהווי? אבא, אפשר לשים קקאות? טוב, הפעילות הבאה שלנו היא תחרות קקאות. אנחנו מקווים שהתנתם טלפונים, אנחנו מקווים שבאתם עם רטלין, שמי שהיה צריך לעשות חזרות יתאמן, ומי שלא יודע ויפסיק, חבל. חיים, תחפש טיסות לפולין, שנראה כולנו. מה? חפש טיסות לפולין, שנראה כולנו את הבחירים עכשיו. שים רגע לונדון. תגיד, מה זה לונדון? סתם עיר יבשה. דברי במונחים של ורשה. עיר תוססת. הוא בא לפעם שעברה חיים. בוא נראה, בוא נבדוק. לא, כמעט מיכל, את תפסידי, כדאי שתציני, יועדי, המורה יוצאת, אורלי. אני לא נותנת לך, אני נכנסת. רגע, ושנייה. תגידי, על מה מדברת? את שמה אוקספורד סטריט לעומת גטו ורשה? בגלל שאנחנו משפחה שלא אוהבת תחרויות ולא רצינו לחמם את העניינים ושככה היה לא נעים, אז יש גם גביע. בהצלחה לכולם. עכשיו אנחנו מי זה בן פשוט כאלה מי שמקבלת הכי הרבה נקודות. כן, לא קיבלנו קוד, לא קיבלנו... אם אתם רוצים אפשר גם לעשות על דור כבן 30. יש לנו גם את הקהות הזה. זה למי שמנצח, זה נעשה את ה... שלום, טוב. רגע, יש... בגי קטן. אלה מעיין. בגדי קטן. בגדי קטן. רוצה שנשאיר להם ונשאיר. שלום לו. שלום לו. ללבן בן בתואל. שלום גישה קצת חשיפה.
שלך, זה המיילים שלי. נוי נוי. רגילה שזה רק על המיילים שלך. נוי נוי. לרחל. יש לי פה שדה עם גיים ועוד מילה. התאהבתי בה, חתיכה של פח. הנה, זה הנה, עכשיו נקבל את הקוד מספר. הנה, 414. רגע, מה, לא כולם? רגע. רגע, לא. זה לא הקוד הזה? לא. וואי. ברקי, לא מצליחה שם, ברקי. היא לא יודעת. היא לא יודעת. לא, יש חבר'ה שלא הורידו עדיין את ה... מה לא? באמת? יש כאלה בכיתה? מי לא הוריד? הנה, אורי ככה. מה קרה? לוקח לנו קצת זמן, למה... בדיוק. למה צריך להוריד? אוקיי, מה, הנה. בוא נעשה את 24, לא נורא. אתה צודק. מה זה משנה? נו, אבל כבר עכשיו אנחנו לא יכולות לחזור. רגע, מה המשחק? כמו שעשינו לבתי פתוחים. נכון, זה אותו דבר. כל טוב, אף אחד לא יודע את זה. לא, לא, אתה לא זוכר את ההליכה עם אבא ואני. בזכותך. מה? אבל היא יודעת את זה. גורי, אתה לא... בוא נשאיר להם את יועד התותח. נכון? כן, אני רוצה לשמוע את אני רוצה. יאללה, הגעת בדיוק בזמן. שיר קהות. אתה מכיר את השיר, נורי? נורי, אתה מכיר את השיר? אפשר לראות את זה? אני שומע על זה כבר עשור. לא חייב לראות, אפשר לוותר. אני שומע עשור על יועד התותח. אחרי הקהות אנחנו נשים את זה. גם אופציה. רוצה לראות את יועד התותח פה על יועד יש פה גם את הבר מצווה שלה. ליועד התותח. הבטיחו לנו שיר של יועד, של סרט של יועד. זה דור, אני לא יודע. זה הקלאסיקה, אתה מבין? מיטל זה דור. אוהב לשבת על העגלה. באמת? נורי רוצה? בואו נעשה עם עגלות אצלנו. מה זה, בלון? הנה, סבא הביא לך? מה זה? מה? אנחנו משתתפים בשופינג אתה בגב. לאו. כן, אני לא קמתי לה... מה? לפתוח? לא, אתה פה, מה? תודה, בסדר? כן. מיטל באמצע בינך לבין דור, לא? אני לא רואה ככה. מסיבה מילדיי, אף אחד לא אוהב יותר טוב ממנו. תודה לה. רגע, הוא לא קיבל חזק. ממש, יכול לחתום כל אחד את ה... שהם לא רגילים. איך רוקדים? נורי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, בוא רגע. נורי, אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. נורי, בוא רגע. אני רוצה רגע לשאול אותך שאלה. איזה מסירה מצוינת. בוא רגע, יש לי שאלה. איזה צבע אתה יותר אוהב? אדום או צהוב? נורי זה של עמיקה, אני לא מבינה. איזה צבע אתה יותר אוהב? זה ירוק, נכון. נורי. זה נכון. רק שנייה שהוא בהגירה. די, יש לו בגד של גלים צהובים. הוא יוצא מהמעגל הטמטום. הדור הזה יצא ממעגל הטמטום. חמוד אתה, תמסור, וואו, עכשיו אני מוסר לך. לך לשם אני אמסור לך. נראה לי הוא בשם. לא יודעת אם ראית את הבקר, הוא ממש.
כל הכבוד. רגע, אפשר לחכות דקה? דקה. את רוצה כבר להיכנס אליי עכשיו? לקלים. דקה, שמישהו יכדרר. היי, תזוז מהדלת. היי, ליד הדלת. כל הכבוד. רגע, זה לא... אמא, תגידו לכולם, נו. תודה סבא. תודה סבא. נורי, יש? יש עכשיו חיבור, איך אתה רוצה שנקרא לנו? איזה הבלון? רגע, יעל, אני לא נכנסתי פה, מה זה? רגע, אבל מה הקוד? 550,000? שעובד! איפה המקום? השני הזה... תמסור לי! תמסור לי! למה? לא היית מבינת? 30 של דור, פגשתי אותו כמה, לא יודעת, חודש אחרי היום הולדת שלו. אבא, מה אני? מה אני לא רוצה? למה לא יועד אותך? איפה כל אחד? מרקוס. רציתי לכתוב יועד התותח, אבל... חשבתי ברק התותח. די, מרקוס. גם אני ברק? זה אביגיל רצתה ברקי המלך. ברקי! טוב, אני רק... אתה פה? יאללה. פה. אתה פה? נורי, אתה פה? נורי, אתה פה? נורי, אתה רוצה לבוא ללאומי? ללאומי? איפה נוי? יש סיבה שלא קיבלתי טופי? נאמנות אצלנו זה מעל הכל. חויית ובחסה. אורלי, אבל למה זה לא כל הדקות? כי זה לא אייפון. אני לא קיבלתי טופי. מה זה לא אייפון הזה? אוי אוי אוי. זה של אורלי. למה היא לא? את גם באייפון. אני לא בסוף. עשיתי טעות שהעברתי אותו מי קרא לעצמו ביג מאמה? מה הבעיה? אני 6 מגיל 6. אבא? זה לא נוח. לא, זה אבא, ככה קראתי לו. למה אני לא בפנים? מה לא? אני מרגיש לי לא, אבא, חברים, כל החברים. לא, אבל אם האפליקציה נסגרת זה מוציא אתכם, אז... לא, אבל אני בפנים. הבעיה שגם האינטרנט. לא. אני לא בפנים? לא, אין מקום ליותר מ10. אז בוא נהיה ביחד, נו. יאללה, קדימה. שמעתי שיש סוציומט ונכנס לבד. זה היה אני חבר. יאללה, שלוש! רגע. למקומות! ברק, חיים, אתה מסכים? אפשר את הגביע, זה מסתיר לנו. פתאום הוא יצא לי. למה יש יועד בלי תותח? זה מה שאני אמרתי. 3, אין ספק שהוא מושחת, ברקי בן 31. חוסר בעיתון 31 ו-32. בר ברקי, אין כמוך בא. נו באמת. קל. חימום.
חימום, זה חימום. עוד 3. אני מחכה שעוד 3 יענו. מי שלא עונה עד עכשיו לא עונה לשאלה. אין לו סיכוי גם ככה. שקימות צמיחה בקרוץ. הוא עדיין חושב. אבל איפה שלא? רגע, אני לא רוצה... זה מובן על ידי מקינטוש? באדום. כולם ללחוץ על האדום פשוט. תודה. סיבוב חימום. זה היה חימום, שמחנו. מוכנים? מי מקום ראשון? הנה, אז כך. גם מה? ברק התוצאה. אני ברק התוצאה. אנחנו ברק יפה. רק אומרת שהגביע ממתין. אור, יאללה, תתחיל לקדם. עם איזה שיר פרצה שרית חדת החייו של ברקי? ענית? זהו. 550. איפה הדרפה? איפה? מה זה? מי יקף אותי בזה? קשה לי גם להסתכל גם ללחוץ ביחד. דור יקף את בן. וואי. הנה התחלנו. תוציא אותו בבריכה ותחזרו. אל תדאגי אנחנו נגיע. באיזה בית חולים ברק? איפה זה שלך? לא ראיתי. הראו לי. רגע, אבל התמונה הזאת בכלל הם איפה היא? מרעננה. לא כולם ענו. מי חשב על בית חולים הממשלתי? אדום. מי זה ברקי המלך? לא, רק התוצאה. לא ברק. זה אבידן. מוכנים לשאלה? ברקי המלך. 3, 4 אם ברק היה פוצח בקריירה במה הוא היה עושה? האמת שדי.ג'יי. זה כל התשובות, לא הבנתי. אבל אצלי אני עוד בשלוש. אבל אני לא הייתם את זה. יום הולדת, יום כל התשובות. הזוכה מקבל סוף שבוע בוורשה עם חיים בתנת קנטטור. זה חדר אחד או שניים? תלוי אם הזוכה היה אף אחד. היום אנחנו בניסיון חיים יושן איתנו. כן, כן. באמצע. אני רק מזכירה שבקבוצה נשלחה הודעה שביקשה להתנהג בהתאם. לא, כי חשבתי שזה היה אמור. הופה. אנחנו במקום שני, היה במקום איך הוא ייתן? איך חיים כמעט פספס את הלידה של ברק? היה בטלפון, הלך לעשן סיגריה. מה זה? מה זה? אני לא מכיר סירה. הופה. לא מכיר את זה. הירוק. ירוק. מה זה מדבקות? של הלידה. לא, זה שאלה... מתקדמים. מה פתאום זה דני הלכה תמיד להוציא את המדבקות. מקצועית אנחנו קוראים לה שאלה. היא הלכה עם הזה, לא מכיר את הסיפור. זה שאלה פנימית. אין סיכוי. דליה הלכה עם באמצע לידה להוציא מדבקות. זה מה שאני אומר, זה סתם שקר, נו. זה לא הגיוני. אני אומר להיאבק. ועדה מקצועית זו שאלה פנימית. זה שאלה פנימית, זה שאלה פנימית. לא, אין מצב שחיים קיבל משימה כזאת מורכבת. הסיפור הוא שאמא ואבא באו לבית חולים. הגעתי לבית חולים ואמרו לי, ואמרתי, אני חושבת שאני יולדת. חושבת, בפעם השלישית. ואז האחות אמרה לאחת ששכבה שם במיטה, את רואה זאת באה ללדת, קומי, את עוד לא יולדת היום. נשכבתי, לא הספקתי, אמרו לו לך תוציא מדבקות, היא היום יולדת, עד שהוא הגיע חזרה כבר, ברק היה בעריסה. נקי, עטוף, שקוף. אז הכל נכון, סיגריה, עשה קטנה. רגע. הלך מהבי רגע. את רגע ממהרת.
כולם מוכנים? רגע, לא מוכן. לא יודע. מה היה הכינוי שאורלי נתנה לברק? לא זוכרת. ברקודה, מתוקי, כפר העיניים. מז. נכון? אדירת. טוב, מי חשב שזה ברקודה? מה זה מזמז? מס. היא תמיד הייתה עם הידיים ש... אתה לא רוצה לדבר, כל הזמן אהב שמלטפים אותו. הוא אהב, אנחנו אהבנו. לא הבנת ש... הוא אהב, אני אוהב. פעיל בסביב זה... עזוב לי, אתה קוראת לו מזמז. זה, מה... יואו, אתם במקום הראשון. מי זה ברקי המלך? 20 שנה במשפחה ומקשיבים לסיפורים. מה זה ליאנדו? רגע, עכשיו אני רוצה לעזור. לאן ברקי תמיד ירצה ללכת? כל התשובות נכונות. לא, יש פה... זה שאלה טריקית. לא, אני יודעת לענות על זה, באמת. אם יש משהו שזה, תמיד זה זה. זה קלאסי. אבל גם כאילו, אני יודעת את התשובה לזה, לא? מאכזב. זה מצחיק את ה-1 ו-2, כי אין פה באמת 1 ו-2. מה זה ההבנה של הכחול? בסדר, היינו צריכים לעדכן את זה מיום הולדת 24 שזה היה עם סבא לאבא. חלו כמה שינויים בדרך. הופה, מי זה תות חמון? מי זה תות? אפשר כבר לעצור עכשיו ולהביא לאביגיל שתויה. הנה, זה מגיע. מה הבילוי המועדף על ברקי ולאו? דרינקים על הבר, פוקר עם החבר'ה, טיולי שטח או קניון? קניון. אני אהבתי את האמת התחרות. גם טיפול טיולי שטח. יש, אנחנו מחר נוסעים לסיור בגלל פריידי של דליה. כואב לי הבטן. בסדר, זה הגרים. בוא נלך לעשות קקי. שים את הסיר פה, מה? אנחנו נוסעים, תגידו. לא שאני אתגש. שלח לנו אחרי זה נעלה את זה. בקאו. אפשר לרשי אמר מה הוא רק שלא נפתח שם. מי או מה ברק יותר אוהב? קדימה. מי תקראי? אנחנו לא רואים. ב' וג'. את אבא, את האוטו של אבא, את המחשב של אבא, או רק את האוטו ואת המחשב? ברור. היי, זו שאלה טריקית. מה ענית? ענה ירוק. טוב, זה לא עובד. ברור. ברקי המלך! וואי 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 וואי. וואי. בן ונטלי. אם ברק היה ראש ממשלה... אוי, וואו. אם ברקי היה ראש ממשלה, מה הוא היה עושה? זה היה יאיר מדי, עניתי יאיר מדי. חומוס? בחינם לאזרחי ישראל, מק ואייפד לכל אזרח, DVD של שרית בהופעה לכל אזרח, וכל התשובות. בוא נקווה שעכשיו אני עוקף את... זה עכשיו עוקף נוח. כן, בגלל זה. זה ירידה לתוך עלייה. ידענו. וואלה, טוב. חנוך, מה זה יאללה. ברור. כדאי לך להצטרף לאבא. רגע, מי? עלינו מה? 50 נקודות, זה לא... אוקיי. רגע. קדימה. קדימה. בבית ספר לא ללמוד. נוי, קדימה. נוי, קדימה. תחשוב, תעשה תשובה. לא! צהוב! מה זה היה פה עכשיו? היא בוכה ממך. אוקיי, סליחה. סימן שלא הייתם קשובים לפני 8 עכשיו שנים. אנחנו חוזרים. ברק דרס את המורה עם הכיסא המעונה. בואי ני. סיד ברקי אתה. הופה! אם היה ספק ש...
בן, let her win. בן משחק עם עצמו. If someone has a doubt, היא לחצה לי בכוונה להפעיל אותי פה. בוא נראה, מה השם השני של ברק? לא. יש פה עוד מישהו בחדר שזה השם השני שלו. נכון. או היה. זהו, באתי להגיד, זה מישהו שמחק, לא? מה, מחקת? למה? מחקתי, אתה אמרת מישהו היה מחק. בחירה לשים לזה או לא. אני ידעתי שהוא מחק, אז איך אתה לא? אפילו לא ידעתי. אני גם לא ידעתי. טוב, בן, כשאפשר את לא לדעת יודעת השם שלי, אז שמחקת? אמרת לי, אבל זה... אפשר לענות אותך פה זה לא חשוב לנו את השם שלי. בסדר, הוא הרגיש שברק מייצג. יפה. יאללה, נתן. תשמור על ה... דור לפנינו ואז אנחנו. דור, תתנהג בהתאם. מה מקור השם משה? קל. נולד באמבטיה וחיים משה אותו, החבר הראשון של דליה, משה רבנו, או סבא של ברק. אוי, זה תשובה גאונית. נטלי? איפה זה ככה? מה את אומרת? חיים משה. שלא תגידו שאין כזו כבוד לרדומסקו. זה לא רק ילצה פה. לא רק ילצה למפה. רדומסק, זה העיר של סבא... רגע, אתם מה, ברק המלך? רוצה לשאול לסבא? ממה ברק יחי יצחק? חיים יעצבן את דליה, מישהו ייפול, מישהו לא ידע להפעיל משהו. כל התשובות יכולות, תמיד. מאיפה תמונה? למה יש סיפורי רקע על התמונות? צודקת. זה מחופשה של דלתא לדעתי, שאיכשהו כולנו היינו עובדי דלתא בחסות העובדים. בן ואני לא היינו. בן ומידע, ועכשיו שהיה להם מודעות והם התחמקו. באמת מה, איפה זה החופשה הזאת? במלון אילת, באילת. שאתה אף פעם לא היית מגיע. אוקיי, אני רוצה לפתוח פה. איפה הוא היה? הוא היה? למה לא? אני חושבת שזה מקום מצוין. לא, אבל אם הוא נשאר, זה גילאים קטנים. איתך הוא נשאר. היא שמרה עליו, הוא נשאר. מה את לעצמך, נתני? לא, היינו בני 15 כאלה. וואי, 15, ממש חופנת עוד ועוד. רגע, זה שלי? טוב, אז אני אעביר את התמונה. מי עוד לא עונה? רגע, אני רוצה רגע לקבל עוד קצת פירוט על... הרגליים. את יכולה לשאול קשה. לא, נו. רוצה לשאול? אם ברק היה משתתף בספורט תחרותי, הוא היה... יש רמז בתמונה. לא עולה כמו שאלה. טוב, יש רמז בתמונה. אין לנו מושג. וזה לא פורמולה. יש רמז של לידה בתמונה, ואחת התמונות היא פורמולה. רק אחת. Just saying. למי שממש מתקשה. מה? ואלה עם התקלות. יש תקלות טכניות, אנחנו... אני תמיד לוחץ על האפור, כאילו, אני לא יודע על מה. רגע, אתה זה תות תנ"ך? תות תנ"ך המון, כן. לא נורא, נעשה של אבא. בסדר, טוב, אני, מיכל בהצלחה. וואו. כמו שלברק יש שם שני. טוב, כן, אני... עוד שנייה פוסלת אותך מהמשחק. נשחרר. לא, נשחרר. לא, אבל אין לנו... מה ברק ירצה שתעשו לו? מסיבה בשילוב 4 מסכים ו3 שירים בוז, להסיע אותו באוטו, לשים לו DVD או כל התשובות נכונות. מה הסיפור לא, פה? אמרנו שלאט. זה היה לאט. זה אחת הנורשים שהיינו עם יורים משפחות פרונט שלה מהריה. איזה משפט? זה נערה. אפשר לא עשתה שאלה? יורים. האינטרנט של דור עובד. לא, הנה, עובד לנו. עובד? את רוצה להיות עם דור? רגע, אני... האינטרנט שלו עובד יותר טוב, לכי לדור. לכי תעזרי עוד לו. שאת מקום שני, תחשבי על זה. התחרותיות יוצאת. הופה. את יכולה לבחור מי שאת בעבודה רוצה היא ביחד. טוב בחיים. את יכולה בכיף. יאללה, תשימי את של אימא, הרגליים פה. האינטרנט פשוט עובד יותר יהיה טוב לך שם. כמו מיטה פה. שאלה אחרונה.
לא, אחת לפני האחרונה. איך נורי קורא לברק? איך נורי קורא לברק? דוד בקה, אנקל בי, ברק או ברקי? כחול. אנקל בי. כן. דוד בקה. איפה נורנו? איפה נורנו? הוא פשוט... הופה! אביגיל, שאלה אחרונה, את מוכנה לנצח? קדימה! אולי תנצח, אי אפשר לדעת. עכשיו היה שאלה על נורי. שרואים את ברקי. איזה שאלה. לבכות, לנאום, לריב או לחייך? הופה, מה את אומרת? לחייך? יאללה. עכשיו כולכם יכולים לענות. מה זה התמונה? כן, הסבר על התמונה. ברקי באמצע. עד היום יש לנו את השטיח הזה, דרך אגב, מי שרוצה לצפות פה במציאות. אמא, יש עוד את הכרית הגדולה הזאת? אבל יש את הציפית. לא, את סתם משוויצה, תדעי לך שאני עוד שומר על השמיכה של אבא מהתיכון. אתה לא שמיכה פיקה. תגיד, הכפכפים פלסטיק עוד יש? זה התמונה שלך נכון הייתה לך את בפינת השמיכת טלוויזיה פיקה? בבית איך זה אתה מספר? זה באלכסנדרוני, אוהבת את הבית הזה. גם אני. איזה בית חמוד זה היה. והמנצחת שלנו במקום השלישי יש לנו את ברקי המלך. רגע. שני ברק התותח. במקום הראשון. טוב, אז המנצחים מזמינים את כולם לארוחת ערב. אני הולך הביתה. משחק מכור. זהו, יכול עכשיו לקחת את זה. במקום השני, אביגיל, שבחרתה במקום השני, אז את יכולה לדעת חזליה, זה למקום השני. זה של איתן. רגע, אביגיל, את צריכה לנאום. את צריכה להגיד משהו. תגידי... זה למקום השני. סליחה? אתה השלישי. לא, בן שלישי. אני שלישית. את שלישית? דבר? בעיית אינטרנט. אביגיל, זה תירוצים. תירוצים. וואי, תקשיב, אין לי קיבולת. יועדי, אתה הולך לעשן? מה קורה? טוב, אז... זה היה משחק... כל הכבוד. איתני לא, הנה עכשיו הוא קלט, תראי. הוא מסוגל אבל לקחת את זה לשני נתרת, היא מתה על זה. ומי אני באתי ככה. מה? מה זכיתם את הצחת? Do you want this? No? Do you want Dami? Do you want your דליה! This? אל תציצי ליועד. זה בשביל כל האנשים, דור, אבא ואני, בשלישה מנצחת. אלופה. כל המשחקים. אלופה, אתה מיין. איזה הפעלות. כל הכבוד לכל המפעילים. ברקי! כיף לך שכולם פה? לא סתם, הם עשו את זה על עצם. נורי, אתה רוצה לחפש תמונה שלך פה? וואו, תראו מצאתי. מי מצא סבא? אני מצאתי אחת. אני לקח את זה. עכשיו... או לנטלי או זה של אביגיל. הנה מוסיקה. זה מאיטלי. הנה עוד, פה תראי. אני הולך לשתות גוגל מוגל קצת, להיות מוכן לשירה. עוד מעט לוקחים כפית עם ביצה אני ממש טובה בלהצטרף בבקבוק. עכשיו אני רוצה לראות את זה. עכשיו כאילו צ'אלנג' זה קצת טוב. אני לא טובה, זה אורי עושה. אני עושה? אוי. מי הוא גנב את האפלה? ברור.
זה היה אמור להיות כאילו חדר אחר? כן? יורי. אני בסדר, אני בסדר. מיכל ביואן? נראה לי את המילים בקדיש, אתה לא יודע, ככה זה כאילו זורם מהפה. אולי לא תמיד את המילים הלא נכונות לה.
לכו תאמינו שזה בפלייליסט